פרק ראשון ופרק שני במסכת סוכה מתעסקים בנושא הסוכה. פרק שלישי בהכשר ארבעת המינים, בסדר? ופרק רביעי זה מתעסק בעניין איך נוטלים את הלולב, ואחר כך פרק חמישי, שמחת בית השואבה. בואו נראה שאנחנו מספיקים כל מה שצריך, כולל כל מה שצריך בעניין ארבעת המינים, כי לזה התחייבנו. אומרת המשנה, אני קורא, סוכה שהיא גבוהה למעלה מ-20 אמה, הווה אומר, 9.6 מטר פסולה. רבי יהודה מכשיר, מדוע? כיוון שהגמרא אומרת לנו, בסוכות ישבו שבעת ימים, אני אתן למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, למען ידעו דורותיכם, זה אחד הדברים המיוחדים של סוכות, אני צריך לדעת שאני יושב בסוכה. אם אני לא יודע שאני יושב בסוכה, אני לא ישבתי בסוכה. יש פה עניין של הכרה במצוות סוכה. אז מי שלא מבין מה קורה איתו השם ישמור, אז אולי מצד הסגולה יושב בסוכה, אבל הוא לא חייב בסוכה. בסדר? ולכן גם יש אנשים שפטורים ממצוות הסוכה, בכל מיני סיבות, אבל למען ידעו דורותיכם, אנחנו צריכים להיות מודעים. יישר כוח. מה לעשות ואני שמאלי? בסדר? צריכים לדעת שיושבים בסוכה, לכן מעל 20 אמה, לא שלת בעינה. בסדר? מעל 20 אמה. חנוכה, הבורק אין בו מים, עוד כמה דברים שאנחנו מצרפים ביחד, לנושא הזה של 20 אמה. 20 אמה זה 9.6 מטר, סוכה. שהחלל שלה בפנים הוא יותר מזה, היא סוכה פסולה. רבי יהודה מכשיר, שאינה גבוהה 10 טפחים, הווה אומר 80 סנטימטר, ישיבה בסוכה שהיא גובה 80 סנטימטר, זה מי שרגיל לשבת על הרצפה, על הקרקע. כשיושבים על הקרקע 80 סנטימטר, זה מספיק לבן אדם סביר, כן, נקרא לזה כך, וזה נקרא מינימום של בית, גם במסכת, כן, בבא בתרא, וגם במסכתות שמדברים בנושא של בית ש... נפחת, אז אנחנו מדברים על 80 סנטימטר, והשטח שלה, כבר אנחנו נגיד, צריך שיהיה 7 טפחים על 7 טפחים. הווה אומר, 56 על 56 בגובה 80, זה מינימום של סוכה. דוגמה קלאסית להיום, אנחנו נפתוח שתי דלתות של מכונית, אבל לדאוג לזה שהדלתות מגיעות עד 20, פחות מ-24 סנטימטר מהרצפה, צריך אותו נמוך, או איזה סיטרון כזה להוריד לו את ה... לחץ שמן, את הקפיצים, כן? את הבוכנות, ואנחנו מגיעים למצב שזה 10 טפחים, שמים שכח בין דלת לדלת, יושבים מתחת, אנחנו בסוכה כהלכתה. בסדר? זה מה שמינימום של סוכה. ברוך אתה אדמו, אלוהינו מלך העולם, שהכל הם לא... אמרתי החלל, אני מדגיש, רבותינו צריכים לרוץ. הדגשתי, החלל של הסוכה. מהרצפה עד איפה שאתה רואה את הסכך. חלל, לא מבנה חיצוני. בסדר? תשים לב שאני דייקתי בעניין הזה. עניתי. טוב. ושאינה גבוהה 10 טפחים, שאין לה 3 דפנות, אני חייב מינימום 3 דפנות, דופן רביעית לא חייבים, וגם הדופן השלישית יכולה להיות דופן מינימלית הלכתית, על פי ההלכה למשה מסיני, של לבוד. זאת אומרת, אם אמרתי, שהדפנות צריכות להיות לפחות 7 טפחים, הווה אומר 56 סנטימטר. דופן שלישית, מספיק שתהיה רוב דופן. ואיך אני יכול להכשיר, תראו בשעת הדחק, להכשיר את הדופן השלישית? אני לוקח קורה ברוחב טפח ומשהו, מניח אותה במרחק מהדופן שהיא זווית, צורת כף, נכון? נאמר ככה, צורת כף סופית. יש לנו צד ימין, יש לנו את החלק הניצב לו, ולאחר מכן הדופן השלישית. אני מרחיק אותה פחות מ-24 סנטימטר, ואומר דין לבוד, שזה אחד מההלכות למשה מסיני, שכל מקום שיש פחות מ-24 סנטימטר, כאילו הוא סתום. ומעמיד בפחות מ-2 מילימטר פחות, אני אקח את המינימום, דופן של טפח של 8 סנטימטר פלוס משהו, יצא לי שמסוף הדופן הזאת עד המקום שמגיע הדופן שהיא צמודה לדופן חברתה בניצב, יש לי רוב דופן. כמה זה? 4 טפחים. יפה.
יותר מ-50% מהכשר דופן, שהכשר דופן זה 56 סנטימטר. פחות מ-24 ועוד 9, כמה זה יחד? 30 ו... מה? 24 ועוד 9? 33. כמה זה הכשר סוכה? 56. יש לי יותר מחצי. אפילו ניכר. כי חצי של 56 זה 28. יש לי כבר יותר. נושא ברור. זווית פלוס קורה שעומדת במרחק פחות מ-24 סנטימטר, 3 דפנות. זה מינימום הכרחי לסוכה. וכל המרבה, הרי זה משובח. סוכה ישנה, בית שמאי פוסלים ובית הלל מכשירים. ואיזו היא סוכה ישנה? כל שעשה קודם לחג 30 יום. אבל אם עשה לשם חג אפילו מתחילת השנה כשרה. נושא הפרגולות היום, שאנשים לוקחים פרגולות ושמים עליהם שוחך למעלה. זאת אומרת, שמים פלאפונים, שמים קרשים למעלה, שזה צילתה מרובה מחמתה. אם עשינו את זה וכבר חשבנו על סוכה גם מלפני שנה, אין בעיה. אבל אם לא חשבנו על סוכה, חשבנו שזה יהיה פרגולה סתם לצל, לא התכוונו בכלל לסוכה, חייב שזה יהיה תוך 30 יום. לפני 30 יום צריך להרים ולהוריד מחדש. מה קורה עם פרגולה שיש לה סיכות שתופסים את הפלאפונים? צריך לשים לב. אם הם עומדים הקרשים ברוח מצויה, והם מהווים רוב, צילתה מרובה מחמתה, בסדר? אם אנחנו נמצאים במצב כזה, והסיכה זה רק הבטחה, כשיש רוח חזקה, משהו כזה, אין בעיה, הכל בסדר, כי זה לא מעמיד. אבל אם זה כזה, יש כאלה שלבים אלכסוניים, שאם אתה מוציא את הסיכה, דוחפים שם עם אקדח סיכות, כן, הקרשים יפלו, אז מה שמחזיק את הקרשים, מה הוא? סיכה. סיכה זה דבר שמקבל תאומה, פסול. וגם פה צריך להוסיף, ושדילגנו לחמתה מרובה מצילתה, זה פסול. צילתה מרובה מחמתה זה רק סוכה כשרה. ומה אשמה לפי הרמב״ם? שצילתה מרובה מחמתה צריך להיות למטה. לא רק בתקרה. כי לפעמים בתקרה אני רואה שזה צילתה מרובה מחמתה, אבל קרני השמש הן מתפזרות. צריך שבסוכה למטה יהיה לי צילתה מרובה מחמתה. העושה סוכתו תחת האילן, כאילו עשה בתוך הבית, סוכה לגבי סוכה עליונה כשרה והתחתונה פסולה. רבי יהודה אומר, אם אין דיורים בעליונה, התחתונה כשרה, מה הכוונה אין דיורים? אם אי אפשר לדור בה. זאת אומרת, מישהו לקח ועשה פרגולה, שם שם פסי עץ, קורות עץ ברוחב 10, רוחב 15, ועשה סוכה, במרפסת. פתאום בא השכן שלו מלמעלה, פתח את המעקה, שם מעל זה סוכה, והוא מטייל על הפרגולה שלו. יש בעיה? פרגולות שעושים היום, אין בעיה. עם קורה רחבה 10 סנטימטר, אין שום בעיה. מה מתברר עכשיו? כיוון שהשכן שלו עשה למעלה עוד סוכה, והסוכה, הגג של הסוכה התחתונה, סובל דיורים מאלה שלמעלה, הוא סובל את המשקל, הוא עמיד במשקל הזה, הסוכה התחתונה פסולה. אבל אם הסוכה התחתונה לא סובלת בני אדם, כדי שיסבור למלאך עשה שם קורה נוספת, לא יודע מה, אי אפשר, שתי קומות, אבל אולי רק בשביל שיהיה בידוד, הוא עשה לו שתי קומות של סכך, בסדר? אז הסוכה התחתונה, כשרה העליונה, פסולה, למה? אי אפשר לגור בה, היא תיפול. זה כמו משהו שעומד על תקרת רביץ, מכירים את זה? תקרות רשת כאלה, פלאפונים, עומד על זה, הוא נמצא למטה, חוגג עם השכנים למטה. בסדר? ברור. הלכה ג', משנה ג', פרס עליה סדין מפני החמה, ותחתיה מפני הנשר, שפרס על גבי הכינוף פסולה, אבל הפורס על גבי נקליטי המיטה. זאת אומרת, האדם בא ואומר, שמעו, יש פה יותר מדי טל, יותר מדי שמש. בא למעלה, פורס עיריית ניילון על גבי הסכך. ניילון שקוף, אף אחד לא רואה. למה שמת את הניילון הזה? שמע, אני לא רוצה פה כל מיני... או שמתחת הסכך, הוא מצמיד לסכך, בד יפה, למה? כדי שלא יפול לו האקליפטוס לתוך המרק. אשתי אומרת, בלי קצת גולגלח כאלה של אקליפטוס, בליל החג במרק, זה לא חג. לא מבינה איך אנשים עושים מחצלת. טוב, רובם עושים מחצלת. ברור, איך אפשר בלי האקליפטוס? איזה ריח. קצת אקליפטוס גם, חוץ מהדקלים. ברור, יפה. חייבים,
בית אבא. אל תיטוש תורתי ממך. בכל מקרה, העניין הזה שהוא בא אומר, אני לא רוצה את היבשים האלה בברק, שם סדין. סוכה פסולה. כי אתה לא רוצה את הסכך פה. אבל אם הוא בוחרי, יש פה מישהו בוחרי? אין בוחרי? שכונת הבוחרים היו מקשטים את הבית בשטיחים. שטיחים על הקירות, שטיחים בתקרה. אם הוא רוצה לנוי, לשים שטיח. ליופי. זה משהו, משהו, שטיחים בוחרים, קווקזים, משהו אדיר. גדלנו בשכונה, אנחנו יודעים. בסדר? אין שום בעיה. למה? לא יסוכה בתנאי שזה נמצא כחלק מהסכך, תוך ארבעה טפחים מהסכך. ברגע שזה יורד, כל מי ששם לא יסוכה. זה כל מיני קישוטים. ברגע שזה יורד מארבעה טפחים, פוסל את המקום שיושבים תחתיו. מנורה פלורסנט. אמרתי ארבעה טפחים, 32 סנטים. בסדר? ברור העניין? קדימה רצים. הדלה עליה את הגפן ואת הדלת ואת הכיסום וסיכך על גבה פסולה. למה? כי זה כמו שעושה סוכתו מתחת העץ. ראינו את זה במשנה השנייה. ואם היה סיכוך הרבה מהם, או שקצצן קשרה, זה הכלל. כל שהוא מקבל טומאה ואין גידולו מן הארץ, אין מסככים בו. לכל דבר שאינו מקבל טומאה וגידולו מן הארץ, מסככים בו. ומה צריכים להוסיף? והוא לא מחובר. דבר שלא מקבל טומאה, גידולו מן הארץ, ולא מחובר, מסככים בו. אם הוא מחובר, לא מסככים בו. יש לנו עץ למעלה, תסתכל בצד, תראה האם שום דבר לא מוסתר על ידי העץ, אתה לא יכול לשבת שם. בסדר? וחייב להיות גידולו מן הארץ ולא מקבל טומאה. חבילי קש וחבילי עצים וחבילי זרדים, אין מסככים בהם, וכולם שיתירם כשרות וכולם כשרות להדפנות. בסדר? אם אני לוקח מלא פלאפונים, עצים, אני קושר אותם ביחד ושם אותם למעלה. לא עושים דבר כזה. בסדר, אבל אם זה מפורק, אין בעיה. עוד פעם, אם אני לוקח ואוגד את הכל, לא. אני צריך שזה יהיה מפוזר. לתפוס פינה, לתפוס צד באזיקון, זה אחד הדוגמאות למשל. האם מותר לסכך בפלסטיק? ממה עושים פלסטיק? טוב, נו, מאיפה בא הנפט? בסדר. טוב, אבל אין גידולו מן הארץ. אמנם זה לא מקבל טומאה, ואומנם זה לא מחובר, אבל אין גידולו מן הארץ. לכן אפשר לסכך בפלסטיק. מצד שני, הוא גם לא פוסה. אם אני תופס את מי שעושה מחצלת, והיא עומדת, הוא תופס אותה בפלסטיק. אין בעיה. אנחנו מחמירים. מה אנחנו אומרים? קח פס עץ, שים את המחצלת, קח מעליו פס עץ, תחבר את שניהם באזיקון. אז זה חומרות שיהיה חומרות. בסדר? אפשר גם במסמר, שזה מתכת, זה מקבל טוב. שים לב, אנחנו שמים פסי עץ. על פסי העץ, מי ששם מחצלת, פורס מחצלת. בתור שכך. מעל גבי המחצלת, כך במקביל לעץ התחתון, עץ נוסף, חבר את שניהם. בקיצור, תעשה סנדוויץ'. חבר את שניהם באזיקון, זה חומרה של חומרה, לכל הדעות אפשר. מצידי גם כך מסמר, אין בעיה. כי זה לא מעמיד אותו, זה בסך הכל מאבטח מרוחות חזקות. ברוח מצויה זה עומד. איזה קומה אתה גר? 15? חמישית. בגג? איזה צד? מערב? יכול להיות שיש רוחות מצויות שזה בעיה. אז תעשה אתה באמת ככה. אמרתי, יריעת ניילון, אמרנו שלא. כל דבר שאיננו קשר לסכך, אם אני שם אותו כדי להגן, הוא פוסל את הסוכה. אם שמתי לקישוט, כן? סדין לקישוט, אין בעיה. בסדר? זה מה שראינו. וכולם שיתרן קשרות, כולם קשרות לדפנות. אנחנו עובדים בזמנים. מסכרין בנסרים. דברי רבי יהודה, רבי מאיר עוסר, נתן אל הנסר שהוא רחב ארבעה טפחים קשרה. ובלבד שלא ישן תחתיו. שימו לב מה הכוונה נסר. נסר, הכוונה היא פס עץ שהוא רחב משלושה טפחים. הווה אומר מ-24 סנטימטר. מישהו מכיר דבר כזה? עץ טבעי היום, עץ אורן שקונים במחסני עצים, זה מקסימום 21 סנטימטר. רוחב כזה. אפשר לקחת פסים כאלה, לשים בתור סכך. אין בעיה. זה פחות משלושה טפחים. בין שלושה לארבעה, אני חושב עכשיו למחלוקת
רבי יהודה ורבי מאיר. בסדר? ואז הוא אומר, אם הוא ארבעה טפחים, הסוכה עצמה קשרה, כמובן שזו סוכה גדולה. סוכה קשרה, אם יש רוחב של 32 סנטימטר עץ, אבל לא יושבים מתחת. במקום שם, אל תשיב. דוגמה אני אתן לכם, מישהו שיש לה סוכה גדולה ענקית, ועשו פרגולה מבטון. מכירים את זה? עושים פסי קורות בטון כאלה? יש מרחק בין אחד לשני, אין בעיה. אם עשו את הבטון יותר מ-24 סנטימטר, בדרך כלל עושים 20. עשו יותר מ-24 סנטימטר, וזה נגיד 3-4 כאלה במשך כל הסוכה, זה לא פוסל את הסוכה. אבל מתחת לזה לא יושבים. ברור, קדימה. תקרא, איך? בוודאי, הרי אם שמים אחד ליד השני, זה צילתם מרובם וחמתם מהקורות, הכל פסול. אני חייב שיהיה רווח הרבה יותר גדול מהרוחב שלהם, ביניהם. כי אחרת אין לי פה סוכה. כי אחרת זה צילתם מרובם וחמתם, לשים לב. כן. כן, כן. כן, באותה סביבה. צריך שיהיה צילתם מרובם וחמתם על ידי הסכך הקשר. את מה? איזה רוחב? נסרים ברוחב 20? זה כשר, זה שכח. מה הבעיה? כך, זה מה שאמרתי מקודם. איך עושים סוכה על גבי סוכה? הוא הלך, בנה פרגולה ושם לה נסרים של 20 סנטימטר. אפשר לדרוך על זה, לא? שאנשים עושים דק מזה. הרוחב ביניהם צריך להיות פחות מסוכה. לא. הרוחב ביניהם, כן, נכשר סוכה, בוודאי. זה כמו שכח, שיציל אתם מרובם וחמתם. תקרא שאין עליה מעזיבה. כן, תקרא מעץ, שהיו עושים פסי עץ, מצמידים אחד לשני, מחברים אחר כך עם שליחת, עושים על זה טיח, זה מה שנקרא, תקרא טראביץ, שפעם היה, עדיין בשכונת הבוחרים אולי יש עוד כאלה, פסי עץ ושמים טיח. טוב, אבל אם אני על זה מעזיבה, אין על זה טיח, רבי יהודה אומר, בית שמאי אומרים, מפקפק ונותן אחת מבינתיים, ובית הלל אומרים, מפקפק או נותן אחת מבינתיים. רבי מאיר אומר, נותן אחת מבינתיים ואינו מפקפק. המקרא סוכתו בשיפודים ובארוחות המיטה, אם יש רווח ביניהם כמותם, כשרה. החוטאת בגדיש לעשות זו סוכה, אינה סוכה. לשים לב לשני הדברים האלה, אני צריך שהסוכה תהיה לשם סוכה. ברגע שיש לי תקרה, אני צריך לפתוח את המסמרים שלה, ולהרים, לפקפק. שאלה אם מספיק שאני יוציא אחד כן, אחד לא, או שאני צריך גם וגם. בסדר? זה בעצם המחלוקת במשנה זין. במשנה ח', מי שמקרא סוכתו בשיפודים ובארוחות המיטה, שזה דבר שמקבל תומה, כיוון שזה היה כבר כלי. למשל, מי שהולך לוקח מבניין קרשים של תבניות, שכבר עשו בהם תבניות ליציקה. זה כבר נקרא כלי. עשו מזה תבנית. בסדר? עצים חדשים, אין לי שום בעיה. ברשות כמובן. אבל, עליו שגם בלי רשות זה קשר. אבל, ברגע שעשו מזה תבנית, זה כבר כלי. ליפטים. ליפטים מעץ. יודעים מה זה? מגיע מחוץ לארץ, ארגז משלוח, כן, מעץ. זה כבר היה ארגז. אם יש לי רק כמה פסים, אין בעיה. אבל אם זה מה שרוב הסוכה, זה פסול. בסדר? אותו דבר מיטה מעץ מפורקת. פסי עץ חזקים. עץ בוק. אותו דבר שולחן, כן? ברגע שזה היה כלי, זה דבר שהוא מקבל תומה. מקבל תומה, אתה לא יכול דרכו להכשיר את הסוכה. אם הוא נמצא כעץ אחד, בסדר, אבל לא כדבר שהוא רובו. המשלשל דפנות, סליחה, חוטט בגדיש, חוטט בגדיש, לעשות בו סוכה, אינה סוכה, למה? כתוב, וחג סוכות תעשה לך. מצווה לעשות את הסוכה ולא מן העשוי. בסדר, מקביל למה? לציצית. אפשר להטיל פתילים ואחר כך לתפור את הפינה בבגד. מישהו בא אליי השנה עם איזו שאלה כזאת, שנקרא לו הבגד, כן, עכשיו הפתילים שלא קיימים, הוא יכול להכניס אותם ולתפור את הפינה שנקראה. ברור הנושא? זה נקרא תעשה ולא מנעשה. אתה חייב לעשות בעצמך. בסדר? משנה ת' את המשלשל תפנות מלמעלה למטה, עם גבוהה מן הארץ שלושה טפחים פסולה, מלמטה למעלה עם גבוהה מן הארץ עשרה טפחים כשרה. במילים אחרות, דין לבוד, דין לבוד הזכרנו אותו כבר, כל דבר שיש בו מרחק של פחות משלושה טפחים, הווה אומר מ-24 סנטימטר, מבחינתי קיר, ממד. זאת אומרת, אם לקחתי דפנות, הצמדתי אותה מלמטה לגובה 10 טפחים, אם יש פחות מ-3 טפחים מהרצפה, הדפנות קשרות. זאת אומרת, אם אני לוקח
דפנות של שבעה דפחים, הווה אומר 56 סנטימטר, מצמיד אותם לקרשים, לעמודים, בשלושה דפחים, טיפה פחות, יש לי סוכה כשרה. לא צריך את הדפנות, לכן מי שעושה סוכה במרפסת, כל מה ששם בדים מסביב וכו', זה לרב חד המילטה, זה רק בשביל שיהיה לו נעים לשבת במרפסת. אבל התקן היום אומר שמעקה הוא יותר ממטר, לדעתי מטר ועשרה. פעם היה 90, התקן עולה. מטר ועשרה, אולי מטר 15, זה תקן של מעקה. ברגע שיש לך מעקה, גם אם יש לו פסי ברזל, בין פס לפס יש פחות מ... שלושה דברים 24, אחרת ילד יוצא משם. גם מבוגר יכול לצאת משם. בסדר? יש לנו 10, 8 סנטימטר. דבר כזה, המעקה כבר מהווה דופן. אפשר מעל זה כבר לשים שכח. ואחר כך לשים את הסדין. כי תמיד אנחנו צריכים, שיהיה קודם כל קירות ואחר כך תקרה. קודם כל דפנות, אחר כך שכח. ברגע שיש מעקה מסביב, יש לנו כבר הכשר סוכה, רק לשים שכח. למרות שהרוב אביב? כן, אין בעיה. יהיה הזמן, יפה. גמרנו את הפרק? כן. כן, כי אין נישואי, כי אין צילתו מרובים וחמתו. כי אם יש רווח ביניהם כמותם, 50% זה אין. אני שם על זה שכח רגיל, ואז מה יוצא? שהצילתה מרובה וחמתה למטה, מכוח מה בא? השכח הרגיל. בסדר? אין לי הכשר של סוכה מהפסול. ההכשר של הסוכה הוא מהקשר. בסדר? לא, עזוב, זה בדיעבד, מקרים. לך תחילה, תיקח את הכל, חדש דנדש. מיוחד לסוכות. בלי להניד עפעף. אנחנו מדברים על כל המקרים, מה שנקרא, הבעייתיים. בית שנפחת וסיכך על גביו, אם יש מהכותל לסיכוך 400 פסולה, זה הלכה למשה מסיני נוספת. בסדר? אחת אמרנו לבוד, השנייה היא דופן עקומה. ברגע שיש לי קיר, בטון, אחר כך יש לי תקרה, מה שנקרא המרפסת של השכן מלמעלה. אם יש פחות ממטר 92, אני יכול להחשיב את הקיר של הבית כחלק מהדפנות של הסוכה. כמובן לא יושבים מתחת התקרה, יושבים במקום שקשר. אבל הדופן הזאת יכולה לחשב כדופן של הסוכה, וזה בדיוק אותו דבר, חצר שמוקפת את החסדרה. אפשר להחשיב בתנאי שיש פחות מ-400 מטר 92 מכל קיר אל המרכז שנבחת, ובו אני סיכחתי בסכך קשר. טוב? משנה י' א', עושה סוכתו כמין צריף, או ששמחה לכותל, אני צריך סוכה אלכסונית. מישהו בא ואומר, אני לוקח, אין לי. אני לוקח ענפים של דקל, ושם אותם באלכסון לכיוון הקיר. אם בתוך שלושה טפחים, אני מוריד ניצב, בתוך שלושה טפחים יש יותר מטפח, זאת אומרת, יש פה גג, הכל קשיר. כמובן שזה מעל 10 טפחים. נושא ברור. סוכה לחוצה. לוקח ענפים של דקל, בסדר? מצמיד אותם לקיר. אם יש לי בתוך שלושה טפחים, 24 סנטימטר, טפח, זה נחשב תקרה. אם אין, זה לא נחשב שיש תקרה, סוכה פסולה. כמובן, מפה ולמטה צריך להיות 10 טפחים, 80 סנטימטר. אתה לוקח ענפים של 2.5 מטר, שם אותם באלכסון על קיר, כן? סביר להניח, אלכסון רחב, שיש לך פה סוכה כשרה. ברור? זה גם דופן וגם שכח. פטנט. כי בגובה של 24 סנטימטר יש לי רוחב של טפח. ברגע שיש רוחב של טפח זה עכשיו גג. אין שכח, זה על הקיר, באלכסון. מה? מהכל. הכל הדופן, וכל כל מה שיש לי פה זה כשר. זה אמרתי, ענפים של דקל. זה כשר גם בתוך דופן וגם בתוך שכח. משמש שניים. נו, בקיצור, אנחנו עושים פה ברירת מחדל, הישרדות. בוודאי, כל הכשר סוכה, כל הדינים, רק מבחינת הגג, זה מה שדיברנו. טוב, פרק שני.
לגבי השימוש בסוכה. עכשיו היינו בהכשר סוכה, שימוש בסוכה. ישן תחת המיטה בסוכה לא יצא ידי חובתו. אמר רבי יהודה, נוהגים היינו שהיינו שנים תחת המיטה בפני הזקנים, ולא אמרו לנו דבר. אמר רבי שמעון מעשה בתביא עבדו שרבן גמליאל שהיה ישן תחת המיטה. אמרו להם רבנן גמליאל זקנים, ראיתם תביא עבדי שהוא תלמיד חכם ויודע שעבדים פטורים מן הסוכה? לפעמים ישנו תחת המיטה. לפי דרכנו למדנו שישן תחת המיטה לא יצא ידי חובתו. אז איך הם ישנו? כי מי שהולך להגביל פני רבו, פטור מהסוכה, הוא עוסק במצווה, פטור מהמצווה. אבל לא מי שהולך לטייל במדבר יהודה, או באיזה ואדי בלי עכברת. ברור. הנושא ברור. יפה. לא מדברים פה על טיולים. אנחנו מדברים פה על מי שהולך לעשות מצווה. הרב 400 בארץ ישראל, מכיר את הסיפורים האלה, אז גדלתי בהם. הכל בסדר. הכל טוב. ברור העניין? יפה. משבח אני את הבטלנים, את העצלנים, שיושבים ושמחים בבית כל החג. ומי שיש לו בעיה, שיבוא אליי. אכילה, שתייה, הכל בסדר. ברור? עכשיו רק אנחנו פה שומעים, נכון? בסדר, אין בעיה. ירושלמים, התפקיד שלהם להריח את עולי הרגל. זה המצב. אחרת אין להם זכות להחזיק בית בירושלים. טוב, בכל מקרה, מיטה שמדובר פה זו מיטה של 10 טפחים. מישהו מכיר את המושג, אני עולה לישון? אתה מכיר את זה? פעם, הזקנים היו אומרים, מה? אני עולה למיטה לישון. מה זה עולה למיטה? אני צריך לעלות למיטה. 10 טפחים, או מי שיש לו קומותיים, אני יודע. קיצור, מדובר פה על מיטה שהיא בעצמה הכשר בית. גובה 10 טפחים, 80 סנטימטר, ויש בה 4x4 טפחים. זה הכשר של בית. מי שישן מתחת לא שווה כלום. דוגמה שלנו היום, פתאום התחיל טל. הוא לא מסוגל על החוט הזאת, התגלגל עם השק שינה, לאן? תחת השולחן. מה גובה השולחן? אם רק 70 סנטימטר, הסתדרנו. אבל אם הוא 80, 10 טפחים, גמרנו, אתה ישן תחת בית, לא יוצא ידי חובתו. בסדר? זה נושא אקטואלי. הסומך סוכתו בחרי המיטה כשרה. רבי יהודה אומר, אם אינה יכולה לעמוד בפני עצמה, פסולה. זאת אומרת, הוא מעמיד מיטה, קושר בה זיכונים את הקרשים למיטה, ומעל זה מסכך. בסדר? אפשרי הדבר. סוכה מדובללת ושצירתה מרובה מחמתה, כשרה. המרובה כמין בית, אף על פי שאין לכוכבים נראים בתוכה, כשרה. בסדר? זה ההלכה. עושה סוכתו בראש העגלה, או בראש הספינה, או בראש הדאבל קבינה. בסדר? מי מסתובב פה עם דאבל קבינה? משפחתי ולעבודה, בלי להגיד שמות של... בסדר? יודעים על מה אני מדבר? טנדר, דאבל קבינה. המשפחה נוסעת קדימה, 5 אנשים, מאחור הארגז פתוח, שמים למעלה סכך, יש לך סוכה? בלי פרסומות לאף אחד. ברור. מה היינו עושים ככה? בריו. אתה רוצה סוכה, שם את הסכך בתוך הריו, מוציא את היריעה, פורס על הצ'אטות. בדיוק. שם קרש, זה לא תמיד ברור, ויש לך סוכה, שום בעיה. על האף שעוסק במצווה, פטור במצווה. מי שנוסע בריאו, כנראה הוא עוסק במצווה. אז הוא פטור מהמצווה. בכל זאת, אתה יודע, החבר'ה אומרים להחמיר, אומרים כל מיני חומרות. שורה התחתונה, פטור מן המצווה. טוב, עושה סוכתו בראש העגלה או בראש הספינה, כשרה, ועולים לה ביום טוב. פתחנו את הדלת מאחורה של האוטו, בסדר? בטנדר, ארגז פתוח, עשינו סוכה, אפשר לעלות ביום טוב. שום בעיה. מה הדבר היחיד שאי אפשר לעלות אליו? מי שעושה סוכתו בראש העץ. יש כאלה עושים מחנה, מכירים את זה? לוקחים משטח, עושים למעלה, אסור להשתמש בעץ, לא בשבת ולא ביום טוב. לא משתמשים בעץ, בצידי עץ לא משתמשים. צידי צדדיו זה סיפור אחר. אבל בעץ עצמו לא משתמשים, לא תולים מגבת, מי שהולך לשטח. לא תולים מגבת על גבי העץ, והם משתמשים בה בשבת. לא משתמשים בעץ בשבת. צידי צדדים, כן. טוב. איך? אם חיברתי וו לעץ, לוו חיברתי חבל,
ולחבל הזה חיברתי עוד אנקול שתופס את העריסה. בסדר? זה אפשר. אבל לקשור את העריסה לעץ אסור. זה צידי צדדי. טוב. העושה סוכתו בין האילנות והאילנות פנות לה, כשרה. למעשה היום בן אדם יש לו גדר חיה. מכירים את זה בבית? הוא בנה כל השנה גדר חיה, שלושה צדדים, אם בארבעה צדדים סידר ככה משהו גבוה, על גבי זה הוא מסדר לנו סכך. אין בעיה, אם זה צמוד, תוך שלושה טפחים מהרצפה, מצוין. יש לפעמים כאלה היום מבוך של גדר, מכירים את זה? יפה. זה נקרא בורניקה של מלאכים. בדיוק. העושה סוכתו בין הלאות, אין לו קצרו לקשרה, שלוחי מצווה, פטורים מן הסוכה. הנה, אתם רואים, שליח מצווה. חולים ושם שאין פטורים מן הסוכה, אוכלים ושותים ערי חוץ לסוכה. ועל מה אנחנו מחמירים? מידת חסידות, אבילו כוס מים לא שותים חוץ לסוכה. ישראל קדושים, צילה דממנותה, רוצים להיות תמיד בצל השכינה, כל השבוע הזה, כן? כמה שיותר להיות בסוכה, וכמה שיותר לא לעשות דברים מחוץ לסוכה. בסדר? יפה. מעשה והביאו לו. אכילת הרי זה לחם פחות מכזית. זה אכילת הרי, שורה התחתונה. מותר לאכול לחם פחות מכזית חוץ לסוכה. מה אנחנו מחמירים? יפה. אשכנזים, גם מזונות מברכים לשב בסוכה. לשים לב, זאת אומרת גם מזונות שצריך לשב בסוכה, לא אוכלים בחוץ. תימנים, נכנסים לסוכה, מברכים. נכנס ויוצא. כמה פעמים ביום? זה נהיה יותר מברכת אשר יצא. בסדר? אבל אנחנו לא בזה. ספרדים, כשאוכלים לחם, סעודה, אשכנזים, מזונות, או אפילו יין רביעית, מברכים לשב בסוכה, תימנים, כניסה ויציאה. טיילת. מעשה והביאו לו לרבן יוחנן בן זכאי לטעום את התבשיל. ורק גם לשתי כותבות ודלי של מים, ואמרו, העלום לסוכה. כשנתנו לו רבי צדוק אוכל פחות מקבצה, נטלו במפה, ואכלו חוץ לסוכה ולא ברך אחר. בסדר? זה בדיוק העניין שאנחנו אומרים. אכילת הרי. אז היו חכמים שהחמירו גם בזה. רבי אליעזר אומר, כמה מצוות, כמה סעודות צריכים לאכול בסוכה? 14 סעודות חייב אדם לאכול בסוכה. אחד ביום ואחד בלילה. חכמים אומרים, אין לדבר קצבה. חוץ מלילה יום טוב ראשון של חג בלבד. ובאמת החובה שלנו לאכילה, סעודה בסוכה, זה ביום הראשון. זאת אומרת, אין ברירה אלא לאכול בלילה הראשון סעודה בסוכה. וזה למשל בבית הכרם, שבנו את השכונה בהתחלה בלי סוכות, הנהגנו בכמה בתי כנסת, השנה גם בית כנסת נוסף מתחיל לעשות כך, בלילה הראשון, קידוש, לחם, סלטים, על דעת לגמור את הסעודה בלי לחם, את הדגים ואת הבשר שהאישה מבשלת, לא, רציתי להגיד דגים ובשר של האישה, לא נעים, בסדר? בשר שהאישה מבשלת, בסדר? לאכול אחר כך לברך ברכת המזון בבית. אפשר לסמוך לצורך סוכה, בעניין הזה שעשי התנאי, כי לפי מרן אי אפשר. בסדר? אנחנו יכולים כי אין סוכה. אבל בלילה הראשון, שאר הימים, אם אתה רוצה לאכול סעודה עם לחם, שב בסוכה. אתה לא חייב, תאכל פריחיות. בסדר? מה לעשות? אם זה שמחת החג שלו, מה אני אעשה? יש כל מיני אנשים בעולם. שמחת החג זה סעודה. שמחת החג זה בשר. איזה בשר? למה? כי הפסוק אומר בפורש, ואת הציפור לא בשר. בסדר? זה ברור שזה כתוב. כתוב לא בתר. אנחנו מדברים בעבריס, כן? ציפור לא בשר. זה, התרנגולות זה לא בשר. בשר זה בשר בהמה. וזה נכון, אין שמחה אלא בשר, שמחה אלא ביין. כך אומר הרמב״ם. איך? כבש. אמרתי בהמה. נכון? כבש. יפה מאוד. יש כאלה שכל השנה אצלם. בלי להיות מגדריים. בסדר. טוב. אז בכל מקרה בלילה הראשון יש חובה זו ההלכה. ועוד אמר רבי אליעזר, מי שלא אכל לילה יום טוב ראשון, נשלים בלילה יום טוב אחרון. אחרים אומרים אין לדבר תשלומים. למה? אם בן אדם לא אכל ביום הראשון, מה הוא יעשה? יאכל למחרת פעמיים, אז זה פה ערב יום כיפור. תאכל ארבע סעודות כדי להשלים את התיקון של היום המחרת.
בסדר. אין דבר קצבה. למה? על זה נאמר, מעוות לא יוכל לתקון, חסרון לא יוכל למנות. לא אכלת, הפסדת. אבל מצווה לאכול בליל סוכות בלילה הראשון, סעודה בסוכה. זה המצווה המיוחדת. אם יש מישהו שיש לו ספקות, אפשרויות, תשכנע אותו לפחות בלילה הראשון. זה המצווה מהתורה. שאר הימים שלא אוכל לחם, שיאכל אורז, שיאכל מקרוני, פסטה. בסדר? אחר כך נראה מי יצא מהדלת. שעברו הפסטה. ברור העניין? יפה. איך? לא. תבשיל לא, רק מאפה. מאפה שאכל כדי אכילת שלוש ביצים או ארבע ביצים, מברך עליו המוציא ואחר כך ברכת המזון. אבל לא מעשה קדרה. מעשה קדרה, תאכל חצי קילו פסטה, אתה מברך מזונות ועל המחיר. כן. טוב. מי שהיה ראשו ורובו בסוכה, שכנו בתוך הבית בית שמאי פוסלים בית הלל מכשירים. אמרו להם בית הלל לבית שמאי לא חכה המעשה שלחו זקני בית שמאי וזקני בית הלל לבקר את רבי יוחנן בן החורני. ומצאו שהיה יושב ראשו ורובו בסוכה ושכנו בתוך הבית ולא אמרו לו דבר. אמרו להם בית שמאי משם ראיה. אף הם אמרו לו, אם כן היית נוהג לא קיימת מצוות סוכה מימיך. מה אתה חושב? לא אמרו לו, אמרו לו. במילים אחרות, מספיק לנו שיעור של, כמו שאמרנו, שבעה טפחים. שבעה טפחים, כמה זה שבע כפול שמונה? 56. 56 סנטימטר על 56, אדם יושב בסוכה, ראשו ורובו בסוכה. מה הבעיה שלי כששולחנו בתוך הבית? שהוא יתכופף אל האוכל, אז כשהוא אוכל, ראשו ורובו יהיה בחוץ. אבל אם הוא אוכל, כמו הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה, שום בעיה. אמרנו פעם, מה זה? שליטה. הרב צבי יהודה, כשהיה מבוגר כבר, גיל 90, לוקח כף, אוכל מרק ככה. כף אחרי כף, צלחת שלמה. לא נשפח לו על הפרק. היה אוכל עם מעיל, כי התלמידים אוכלים שם. אצלו בבית, היינו אוכלים. בסדר? המעיל, הוא יושב, שום דבר לא נשפח. צעירים, תנסו. אני לא יורד לאוכל, אני מרים את האוכל אליי. שים לב לקו חשיבה הזה. טוב. נשים ועבדים וקטנים פטורים מן הסוכה, קטן שאינו צריך לאמור חייב בסוכה. מעשה בילדה, קלטו ששמאי הזקן, ופיחת את המעזיבה וסיכך על גבי המיטה בשביל הקטן. כל שבעת הימים אדם עושה סוכתו קבע ובתואר עי. ירדו גשמים, ממתי מותר לפנות? משתסרח המקפה. משלו משל למה הדבר דומה לעבד שבא למזוג כוס לרבו, שהפך לו קיטון על פניו. לשים לב, גשם בסוכות, צריכים להתחיל לבכות עם הגשם. בסדר? בעיה גדולה. זה מופיע פעמיים, גם מסכת תענית. גשם בסוכות, זה דבר לא טוב. להתפלל שיגיע הגשם מתי? שמחת תורה. אפשר, אין בעיה. שמחת תורה אומרים תפילת הגשם, ומשם אפשר שהגשם. לא מבקשים עד חשבה כדי לתת זמן לכל מי שעלה לרגל. אבל הגשמים זמנה כבר מרגע שנגמר סוכות. בסדר, זה דבר שחשוב לשים לב אליו להתפלל על זה, שזה יגיע אחרי סוכות. שנוכל לשבת בסוכה 24 שעות, ולשים לב, הדבר המרכזי בבית זה, איך אמרנו פעם, אם אדם אוכל בחוץ, אין בעיה. אדם הולך שירותים בחוץ, אין בעיה. אם אדם לא בא לישון בבית, כנראה יתפרק הבית. בסדר? זאת אומרת, מה עיקר הבית? שינה. לכן המזוזה הכי מהודרת, איפה? חדר שינה. ברור? ולכן גם באכילה או שתייה בסוכה, השינה זה הדבר הכי חשוב. ולכן שינת ערי אסור מחוץ לסוכה. אכילת ערי מותר, אין שום בעיה. שתייה אין בעיה. שינת ערי לא ישנים מחוץ לסוכה. אז מה התירוצים שלנו? חוץ לארץ. מסוכן. קר, כבר אפס מעלות, תורה ניתנה ליושבי ארץ ישראל. אין פה היתרים. אין פה היתרים. יש איזשהם היתרים, בסדר. חולה, שנה ראשונה, אשתו מפחדת לישון לבד בבית. אין בעיה. אין בעיה, הכל בסדר. יש כל מיני היתרים, אבל זה היתרים. היתרים. לא ישנים מחוץ לסוכה, לכן כותב הרב בן איש חי, אדם, או משנה ברורה מביא, אדם שנרדם בבית הכנסת,
שים לו ברכייה, מרפק, שים לו, בין הצלעות, תתעורר, לא ישנים. בסדר, זה ברור? אם ירביץ לך, תגיד, הוכחתי עד שירביצו לי, מה אני אעשה? יותר אני לא מצווה, אבל לא ישנים. טוב, פרק שלישי. זה בסדר? לוח זמנים. בסדר, עמדנו בזמנים. בסדר, גמרנו, עוד 20. עבר עוד 20, יפה. פרק שלישי, לשים לב. סוכה וישיבה בסוכה, סיימנו לפי הלוז שקבענו. 20 דקות כל פרק. בסדר? פרק שלישי, אנחנו מגיעים לעיקר הדברים שרצינו לדבר עליהם, כן. מצוות עשה שהזמן גרמה, אישה פטורה. וסתם ככה, עצה טובה. כדאי לצוות בסוכה. צילה דמי אמנותה. יושבים תחת השכינה, זה... זהו, ברור. כן, כן. אכילה בליל סוכות זה כמו אכילת מצה בלילה הראשון של פסח. זה, לא... לא אותו דבר. לא אותו דבר. לא הבנתי למה אתה אומר. לגבי החיוב בסוכה, זה כמו חיוב בפסח. טוב, פרק שלישי. אומר השולחן ערוך. אומר את המשנה, פרק שלישי, לולב הגזול והיבש, פסול. של השירה ושירים נדחת פסול. נקטם ראשו, נפרצו עליו פסול. נפרדו עליו כשר. רבי יהודה אומר, יקדנו מלמעלה. ציני הרב הרזה קשרות, לולב שיש בו שלושה טפחים כדי לנענע בו, כשר. ושים לב, אנחנו בלולב. יש לנו לולב, כן? יבש, לא יבש, מה הוא? ירוק, ברוך השם. לולב ירוק. הוא היה קצת ככה בתוך פלסטיק, אז נשים לב, על הקורה שיש לו, יש קצת עובש. מה זה הקורה? הקורה זה החום שסוגר את הלולב. כשלולב גדל, הוא גדל עם מין מעטפת. המעטפת הזאת נקראת קוירה. בסדר? קורה. אנחנו משתדלים שהלולב יהיה סגור, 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 עם קורה. אצל אשכנזים לא אוהבים את זה. אנחנו אוהבים. ולמה? זה, הגמרא אומרת, יש שתי סיבות למה נוטלים לולב בסוכות. בסדר, טוב, המדרש אומר, משל למה הדבר דומה, שניים שיצאו לקרב סייף, אחד נתן נוקאוט לשני, הוריד לו את ה... שבר לו את החרב, כשהוא מנצח, מה הוא עושה? החרב למעלה. גם אנחנו. עברנו ראש חודש אלול, עשרת ימי תשובה, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור, הגענו עכשיו, את מי ניצחנו? יפה. יוצאים בסייף. לכן אומרת הגמרא, שיטה אחת, למה מנענעים בלולב? גירה בעיני דה סטן. וואו, וואו. בעברית שלנו, חיצים, אני מפחד להגיד את זה, שלא בוא יתגרה בנו. חס ושלמה, אל תבנו ידי ניסיון. שם בצד, זה בסדר, לא רוצה להתעסק איתך. בסדר, זה ברור. מצד שני, מה אומרת הגמרא? מה אומרת הגמרא? להוריד תללי ברכה, הרי בחג נידונים על המים. אנחנו צריכים להוריד תללי ברכה. ולכן, זה חידוש שלי. ספרדים שיש להם תעוזה, גירה בעיני דה סטן, שלוש פעמים ככה, סגור, קורה, שפיץ, נכון? יפה. אשכנזים, איך מנענעים? הם גם לא מסתובבים לכיוון, הם עושים תללי ברכה. בסדר? הנושא ברור? יפה. והם גם לא מסתובבים, הם עושים ככה, לכל הכיוונים. ספרדים, בודקים. עכשיו תראו מה אני בודק, אם הוא ישר. אם הוא ישר אני בודק, ברוך השם, בסדר. כיפוף ימין, כיפוף שמאל, כיפוף כלפי מטה, זה בעיה. כלפי מעלה זה כמו שדרה, גם השדרה שלנו הרי יש לה איזשהו כיפוף כלפי מעלה. זה בסדר, זה מה שאנחנו בודקים. בסדר, וגם אנחנו בודקים, כן, שזה לא ציני הברזל. מה זה ציני הברזל? שסוף עליהם מגיע לראש של עלי אחר. פה
העלה השני מתחיל צמוד, שני סנטימטר מהקודם לו. אתם רואים את ההתחלה? בסדר? את המרחק? בערך. אפילו 1.7. בסדר? זהו. ושהוא סגור. מה אנחנו בודקים שהוא סגור? למעלה, המרכזי. לוקחים את השדרה, עולים איתה עד למעלה, בודקים איפה האמצעי, ורואים שהוא סגור. למה? מה זה סגור? כל העלה מורכב מ... משניים. ראיתם? פתחתי. מה עכשיו אני עושה עם זה? יפה. אנחנו לוקחים, צריך להגוד אותו במינו. בסדר? שלושה חוטים, זה מה שאני צריך. בואו. וככה אני אוגד בשלושה מקומות. טוב. המרכזי. הענף המרכזי שיהיה סגור למעלה לא פתוח. ראית שהפרדתי לשניים? כי למעלה זה נפרד לשניים. וראיתי, אנחנו רואים כאן נקודת המשטרה של שוק מחנה יהודה, פקח עין ונשמרת. ושמים למטה דבק. טובלים את זה בדבק פלסטי. למה? שלא ישאב לחוט ואז הוא נפתח. מצוין, אין לי בעיה, מחפת לי. אבל... אני ראיתי פעם שגם למעלה עשו את זה. ופה הייתי אומר, איך קוראים? עד כאן תחום שבת. זה כבר בעיה. ברור? יפה. אז למטה לפעמים רואים, יש כאלה שאתה יכול לגרד. פה זה בסדר. מה הבעיה? שאני לא יודע אם זה פתוח או סגור. מישהו לקח, טבל אותו בדבק, הכל טוב. לא, אני צריך לנענע אותו בטבעיות. בסדר? יפה. נמשיך את המשנה. לא, לא צריך. המקרה פה הוא שיש 2 סנטימטר, אבל אם ראש העלה מתחיל העלה נוסף, זה נקרא צינר או ברזל. יש כאלה שיש להם עלים קצרים. בסדר? טוב, אז גזול ויבש, פסול. לא, לא, זה בסדר. ללחות אין בעיה. חוט אין בעיה, כי אני לא נועל אותו, אני לא יודע מה קורה בפנים. אני יכול לראות כל יום מה קורה. בסדר? מה עושים מרוקאים כדי שלא ייפתח? כדי לקשט אותו, שמים לו על הפונפון. צמר גפן. טוב, יאללה, כן. אין שום בעיה, תסתכל. אתה רואה? גם למעלה, אשכנזים ככה לוקחים. שזה מופרד, רק האמצעי שיהיה סגור. כל השאר מה שאתה רוצה. טוב, נקטם ראשו, הווה אומר, נחתך למעלה. נפרצו עליו, הכוונה היא, בחלק העליון, בסדר? פסול, נפרדו עליו כשר. רבי יהודה אומר, ידענו מלמעלה, צינר הברזל כשרות, לולב יש בו שלושה טפחים כדי לנענע כשר. לשים לב, להבדיל מערבה והדס, שהם כולם צריכים להיות שלושה טפחים. כמה זה שלושה טפחים אמרנו? 24, זה 21, עוד 3 עד פה, זאת אומרת נתחיל מלמעלה, הנה אם זה היה באורך כזה, 24 סנטימטר כשר, יש לי פה אפילו 45, בסדר? יופי, זאת אומרת אני צריך שהוא יהיה 3 טפחים, אבל בלולב אני צריך 3 לנענע, כמה היד שלי? זה טפח, טפח. יד זה טפח. יש לי טפח ביד ועוד 3 לנענע, סך הכל 4 טפחים. 4 טפחים, יש מי שאומר ש4 טפחים האלה הם עד סוף השדרה, בלי להתחשב בעלים. השדרה צריכה להיות 4 טפחים. כמה השדרה פה? 80 סנטימטר. בסדר? כל אחד זה 20, 1... 2, 3, 4, 80 סנטימטר, יחשר סוכה. ברור? יפה. טוב. הדס. הגענו להדס. הדס הגזול והיבש פסול. אני לא יכול להיכנס לחצר של השכן, לקטוף הדסים, ולהגיד, מה אכפת לו, עוד 2, עוד 3. אין דבר כזה. גזול פסול.
אז זה נאמר בוצע ברך לעץ השם. בוצע הכוונה היא גונב, גוזל. וברך על זה לעץ השם. תיקח מה ששייך לך. תקנה, מה הבעיה? אין כסף? טוב, מי שאין לו שיבוא אליי. בסדר? יש לנו סידור בעניין. מי שבאמת צריך, יבוא יגיד, בעזרת השם יש. הרי שקל, כזה שיגיד שהוא קנה את זה. בסדר? יש. אני אומר את זה בפירוש, זה לא אמיתי. ברור העניין? יפה. זאת אומרת, אנחנו צריכים שההדס קודם כל לא יהיה גזול ולא יהיה יבש. של השירה ושל נדחת פסול. מדוע? הוא מיועד לשריפה. עבודה זרה ועיר נדחת מיועד לשריפה. וכל דבר שהוא שרוף, מבחינה הלכתית, מכתת קטית שיעורי. נכתת שיעורו. כי דבר שרוף אין לו שיעור. טוב. נקטם ראשו, נפרצו עליו או שהיו ענבה ומרבות מעליו פסול. אתם יודעים, בהדסים יש הרבה פעמים ענבים? העיגולים האלה? זה נקרא ענבי הדס. ברגע שהם רוב, זה פסול. מה עושים? מוציאים אותם. נקטם ראשו, אפשר להדביק, אז אין בעיה. אבל ברגע שזה ענבים, אפשר להוריד אותם. ביום טוב מותר? לא. בסדר? יפה. נקטם ראשו, נפרצו עליו שהיו ענבה ומרבות מעליו פסול. ואם יעתן קשר, ואין ממעטים ביום טוב. בסדר? לשים לב. ומה אנחנו דורשים שיהיה? ענף עץ אבות, אומר הפסוק. מה זה ענף עץ אבות? ענף שהוא אבות בדור שלו. לשים לב, הדס הזה במקרה, במקרה, יש פה הדס שלא מצוי בשוק. הדס הזה לא מצוי בשוק. הדס הזה, אם אתם רואים אותו מקדימה, איזה צורה יש? מגן דוד. אתם רואים מגן דוד? הסתכלו ככה, כאילו מלמעלה. אתם רואים? רואים מגן דוד? כל שלושה הם באים בזווית אחרת. לא רק שכל שלושה, הם לא יוצאים אחד מתחת השני. זאת אומרת, כל שלושה הם באותו דור, באותו גובה. אבל הם יוצאים ממש אריח תחת לבנה. זאת אומרת, ההפך מהשני, ואז יוצא כוכב. ולא רק זה, אלא שבכל שלושה יש עוד שלושה נוספים. יש פה בכל, זה הדס המצרי. כן, בכל שורה, חוץ מהשלושה הגדולים, יש עוד שלושה קטנים. נושא ברור? אנחנו מדברים פה על שישה בכל שורה, וכל שורה היא לא בדיוק מתחת השנייה, אלא באלכסון שלו, אז יוצא לנו צורה של מגן דוד. את ההדס הזה מצאו במלחמת ששת הימים בסמוע. בסדר? שיחים גדולים. מי זה? אמר על זה הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, זה ההדס המקורי האמיתי. וכמעט אין אותו היום. נושא ברור? למה בכפר סמוע? יודעים איפה זה כפר סמוע? אשתמוע? דרום הר חברון. מה יש בסמוע? אליהוד. יודעים מה זה אליהוד? יש חמולה שלמה שהם בעצם יהודים. ושם יש את זה. אני יודע, זה המציאות, בקיצור. שהם צריכים להוכיח את עצמם ולכן יש הרבה צרות משם. חמולה שלמה. בסדר? גמרנו עד כאן. כל השאר לטיפולו של מי שצריך לטפל. טוב, זה לא סתם, זה מדהים הדבר הזה. החיבור הזה מדהים. טוב, זה לגבי הדס. צריכים לבדוק ששלושה עלים בכל שורה, לשון הביולוגים בכל דור ודור, דור, כן? כל שורה ושורה, יש שלושה עלים, לפחות ברוב של 24. זה מינימום. אם יש לך את כל ה-24, מצוין. וחזוני שנקים 30. בסדר? אז היום הדסים מהודרים, זה ברור שזה 24. זה לגבי הדס. ערבה. גזולה ויבשה פסולה, של השלב נדרך לפסולה, נקטם ראשה, נפרצו עליה וצפצפה, פסולה. לשים לב. הנה ערבה.
איזה ערבה, מה הביאו לי פה? ערבה אחת. בואו ננקה. יש לנו ערבה. היא צריכה להיות גם שלושה טפחים. יש 24 סנטימטר. ברור. נקטם ראשה? לא. אבל, יש כאלה שמאדרים שתהיה ערבה מלבלבת. קוראים לזה בלשון השוק? לבלוב, ערבה לבלוב. בסדר? ערבה מלבלבת, לא חייבים. העיקר שלא נקטם ראשה. בסדר? לא יבשה. נקטם ראשו זה. הנה, אתה רואה? נחתך לו הראש. קפד ראשו. פסיק ראשי. נעשה את זה. פה למשל, איפה אלה שהורדתי? הנה. נגיד אם היו טובים, אם אני בא ורואה דבר כזה. בסדר? זה נקטם ראשו. ברור? יפה. בסדר, ושתהיה ערבה. לא צפצפה. כן, לא היה פה אדום, לכן לא נכנסתי לזה. יש מי שאומר שהערבה הטובה ביותר, המקורית, היא עם קנה אדום. בסדר? זה הטוב ביותר. בסדר? גם ערבות כאלה יש. יש לי חבר שהביא לי ממכון וולקני, ערבה עם קנה, עם ענף אדום, והוא אומר שזה היה חלק מניסיון, שאם אני לא טועה, אני מקווה שאני לא טועה, יש באזור 300 סוגים של ערבות. אז לא אומר להגיד דווקא אחד. בסדר? יפה. אני מקווה שאני לא טועה במספר. אבל זה מה, זה סגנון כזה. טוב, כמושה, שנרשרו מקצת עליה ושל בעל, כשרה. אבל אנחנו משתדלים לשמור על הערבה טובה, ואם אחרי 3-4 ימים, בפרט אלה, שהם, אלה שהם מגדלים אותם במיוחד, דוחפים עליהם מים, וזה מגיע לך רך כזה, שאתה רוצה אותו מהניילון, מהקירור, זה כבר מתקלקל. 3 ימים, תחליפו ערבה, אין בעיה להחליף בכל המועד ערבה. בסדר? שלא יהיה כמו שלב שזה קשה. זה לא, זה ליבן. והוא במציאות שלנו היום, אפשר, אנחנו רואים 2 שקלים, 3 שקלים, 5 שקלים, לא יודע כמה, אתה יכול לסגור עניין ולהביא ערבות חדשות. אותו דבר אם חלק מהעלים נפלו. אין בעיה, נשאר לנו ככה. אפילו אם עוד ירדו. בסדר? הערבה הזאת קשרה. אפילו מיעוט זה מספיק. טוב, זה לגבי 3 המינים הקלים יותר. משנה ד', רבי שמואל אומר, 3 הדסים, 2 ערבות, לולב אחד ואתרוג אחד. אפילו 2 כתומים ואחד אינו כתום. רבי טרפון אומר אפילו 3 כתומים. רבי יעקב מקשב של לולב אחד ואתרוג אחד, כך הדס אחד וערבה אחת. ואנחנו מבחינתנו, שום דבר לא כתום, לא ערבה כתומה, לא הדס כתום, כן? נקטם ראשו, זה פירוש המילה. לא ערבה כתומה ולא הדס כתום וגם לא לולב כתום. כולם שלמים ודרך גידולם, ולכן גם הנטילה כדרך גידולם בצורה כזאת. בסדר, גם קושרים אותם בדרך גידולם. כן, משנה ה. אם הלולב, איפה נציע, לא לולב קדימה, נציע שלך, לא רואים אותה ככה. מה זה קדימה? כלפי מעלה? לא, לא. לא, אין שום בעיה. טיפה לדעת. כפוף, כמו גיבן. לא כפוף או מה. אם מסתכלים עליו ככה, רואים טיפה. אם מסתכלים עליו ככה ורואים שהוא בסדר, מה הבעיה? לא, רואים טיפה נציע. טיפה. כפי הנטייה, כך הידורו. בסדר? מומלץ לקנות מהודר, כי פעם אמרנו שהלולב דומה לשדרה, אתרוג דומה ללב, הדס דומה לעיניים, ערבה לשפתיים, ברור? אז כל עבר יש לו את המצווה שלו, תחליט איך אתה רוצה אותם. זה עובד, זה עובד, זה עובד. בסדר? אנחנו יודעים, רמח מצוות עשה כנגד רמח איברים. חלק הדברים שאנחנו לפחות יודעים אותם, אז להיעדר בהם. פעם
פעם בא אליי מישהו, זה הכל הרב משה בן טוב, זכר צדיק לברכה, שנותן לאנשים לעשות את המצוות הקשורות למה שהם צריכים. אז הוא אומר, מי שיש לו בעיות בגב, שכל יום ישים שקל כדי לקנות לולב. ובסוכות יקנה בזה לולבים. למה אני אומר לכם שיש לתת לאנשים ארבעת המינים? יש אנשים שמביאים 360 שקלים. על מה הוא שם? אחד שם ללב. היה לי מקרה פעם, מישהו שקשור פה למכון, הוא בא אליי, הרב, אני רוצה שתבדוק לי את האתרוג. תסתכל, אתה אומר, תשמע, זה קשר. אבל אתה, כדאי שתקנה אתרוג מהודר. מתאים לך מהודר. אמר לי, למה, מה קרה? למה, מה אני? אני לא תמיד חכם. קשור למכון. אמר, תשמע, ללב. הבן אדם החליף צבעים. מה קרה? אמר, לפני שלושה שבועות עשיתי צינטור. יאללה, עכשיו תקנה לי אתרוג מהודר. צריך, צריך להדר במצוות. עד כמה להדר במצוות? אני אומר, פעם באמת לא היה. לא היה. אני זוכר שהיינו ילדים, אבא היה קונה אתרוג ארבעת המינים. וכל הילדים, רבי חילו רעדה שלא ייפסל ולא כלום, לא היה. פעם היה בבית כנסת, בקהילה, שניים, אחד לרב, אחד לכל הציבור שעשו תורנות. נגמר הסט הזה. הדבר הזה נגמר. היום אפשר, בלי פרסומות, כן? ב-100 שקל, סט מהודר, אבל באמת מהודר. באמת מהודר. ראיתי אותם בעיניים. ממש מהודר. ב-100 שקל. מה קרה? תאסוף כל יום חצי שקל. כמה סטים אתה קונה? פחות שניים. בסדר, אפשר להסתדר. לא, זה לא... לא סכום. ברור העניין. גם לילדים, קטן שיודע לנענע, אביו קונה לו. מאיזה גיל יודעים לנענע ארבעת המינים? ארבע, חמש, בסדר, קונים. אז מה קנה לו לימון כשיהיה בשביל הילד? תביא לי את רוב פסול, לולב פסול בשביל הילד, מה פתאום? למה פסול? בסדר, כשר. כשר. לא אמרנו כלום. בסדר, אחי, הנושא של החינוך, חשוב לדעת אותו. טוב, הגענו לאתרוג. אומר לנו, אומרת המשנה, אתרוג הגזול והיבש פסול של השרב שיר דחת פסול, של עורלה פסול, לשים לב, כמו שאסור לאכול, אסור ליהנות מעורלה. של תרומה טמאה פסול. לכן צריך לאסר ולא להשתמש בתרומה, כי התרומה היא... הרי לא ראויה לאכילה, גם לא ראויה לנטילה. של תרומה טהורה לא ייטול. ואם נטל כשר. של דמאי, בית שמאי פוסלים, בית הלל מכשירים. שמעשר שני בירושלים לא ייטול. ואם נטל כשר. למה? כי אפשר לאכול את זה אומנם, אבל זה בקדושה, בטהרה. על תח הזזית על רובו, נתלה פתמתו, נקלף, נסדק, ניקב, חסר כלשהו, פסול. על תח הזזית על מיעוטו, ניטל וקצו, ניקב ולא חסר כלשהו, כשר. אתרוג הכושי פסול. הירוק הכרתי רבי מאיר מכשיר ורבי יהודה פוסל. לשים לב לעניין הזה. בוודאי. כשמביאים לך ממקום מושגח, שמשגיחים על הכל, משגיחים גם על זה שזה לא מורכב, משגיחים גם על הגידול, משגיחים גם על האיסוף, משגיחים גם על ה... תרומות ומעשרות, ומשגיחים גם על הכשרות. זה הטוב ביותר. כי לפעמים יש כאלה שמוכרים בקופסאות, הפרשו תרומות ומעשרות ללא חשש עורלה, תבל ושביעית. בסדר? מה עם הכשרות של האתרוג? ראיתי דבר כזה, לא כתוב. מוכרים לך אתרוג כזה בתוך קופסא, אף אחד לא בדק אותו שהוא כשר. לא תקין. אם שמים בקופסא וכותבים כשר, צריך שזה יהיה גם קשר על זה שמורה הוראה, מוצי, מה שנקרא, עברו ובדקו אתרוג אתרוג. ואם אתה רוצה כזה שהוא פסול, הם יחזירו לך, יחליפו. בסדר? לשים לב לנקודה הזאת. טוב, לשים לב, אתרוג מורכב משלושה חלקים, כמו כל דבר בחיים. בסדר? אברהם, יצחק ויעקב, נפש, רוח, נשמה. הכל מתחלק לשלושה. טוב, חלק העליון, פיתה עם החלק העליון,
החלק המרכזי והחלק התחתון עם העוקץ. עכשיו, הרבה מהאתרוגים אין להם פיתם. למה אין להם פיתם? מה זה פיתם? פיתם זה הפרח. הפרח של, שממנו יוצא הפרי, הוא הפיתם. בהרבה פירות, קחו תפוזים למשל, קחו לימונים, תמיד הפרח נופל. ממילא אין פיתם. האתרוג מצד אחד נשאר, מצד שני הוא חלש גם, יש כאלה שלא נשאר בהם. אז אם יש אתרוגים שנשאר הפיתם, אין בעיה, יש פיתם. אבל אם אתרוגים שלא נשאר בהם הפיתם, ואתה רואה שזה גידול טבעי, זה לא שבור חתוך, לא פיתם שנשבר, אז אין בעיה. ניטל פתמו, פסול, ניטל העוקץ, זה העוקץ, חלק שהוא תפוס בעץ, גם פסול. אלא שאבא זכרונו לברכה תמיד היה אומר, מה שאין, לא מתקלקל. מכירים את זה? הלכתי פעם לקנות שנים, מייבש כביסה. אני בא לטכנאי, אמרו לו, תגיד לי, איזה מייבש כביסה מגיע אליך הכי פחות? אמרו לי, למה? אתה רוצה לדעת מה לקנות. הוא אמר לי, שמע, תקנה בלי, היום כבר אין דבר כזה, בלי חיישנים, בלי כרטיס אלקטרוני, מה שאין, לא מתקלקל. הוא צודק. מה שאין, לא מתקלקל, אבל איך תמצא היום? בסדר? ככה זה היה. אז אבא תמיד היה אומר, מה שאין, לא מתקלקל. אין פיתם, אתה לא מפחד שישבר. כי ברגע שזה נכנס לתוך הקופסה, נפל לך פעם אחת, משהו נשבר, חסר. נושא ברור. אבל יש כאלה שאוהבים פיתם. כיוון שיש כאלה שאוהבים פיתם, יש לי חבר שעשה פיתוח עם מכון וולקני, השקיה בהורמונים שמחזקים, והוא הוציא היום אתרוגים תימניים עם פיתם. זה לא היה עד לפני 5 שנים בשוק. למה? משקיעים בהורמונים שמחזקים, נשאר פיתם. אנשים מסתכלים ואומרים, איזה מזויף. שום מזויף. פשוט הוא שילם כסף לפיתוח במכון וולקני. במה להשקות? אז הוא מוציא לך אתרוגים תימנים כאלה שמנים באמצע פיתם. זה כאילו תרתי דסתרי. תימנים, פיתם. זה לא עובד. אבל הנה זה עובד. בסדר, לשים לב לעניין הזה ששלושת החלקים. בחלק העליון למעלה, כן, אנחנו יותר מחמירים. בעוקץ למטה אמון איטל מחמירים, אבל שאר הדברים פחות. פרטים יש יותר מדי מכות בחלק העליון, זה בעיה. כאן, באתרוג הזה, לא יודע אם אפשר לראות, יש נקודה. הנקודה הזאת היא נקודה שחורה. אם זה חום, זה גידול טבעי. אם זה שחור, זה לא טבעי. ולכן הנקודה השחורה הזאת פה למעלה, בחלק הזה בשליש העליון, או על הפיתם, שחור פוסל. בסדר? לכן האתרוג הזה מבחינתנו לא מברכים עליו. זה או הקיצה, או כתוצאה מגידול של ריסוס או משהו בדומה, לא יודע בדיוק מה זה. שחור. חום אפילו כהה, אין בעיה. שחור פסול. בסדר? ברגע שנקלף, ברגע שנחסר, פסול. ביום הראשון, שזה מהתורה. זה רבנן, אם נחסר כיסר, אבל אם אפילו נכנסה בו ציפורן, בימים האחרים, זאת אומרת, חוץ מהיום הראשון, בסדר, אפשר. כי זה מצווה דה רבנן. כי באופן עקרוני, באיזה ימים צריכים ליטול 4 המינים? ביום הראשון בלבד, ולקחתם לכם ביום הראשון. במקדש, בירושלים נגיד אולי אפילו בתוך החומות, אז 7 ימים. בגבולין, 1 יום. תזכין רבה לכם בן זכאי, שנחרב המקדש, שיהיו נוטלים גם בגבולין 7. זה לא 7, פחות שבת. כן? למה? כדי שלא ישכח מישראל, מהרה יבנה המקדש, והתרגלו שנוטלים לולב כל הימים חוץ מאשר בשבת. טוב, עוד משהו לגבי האתרוג? לא, אתרוג עד רבה, אם הוא חלק חלק, אני הייתי מפחד.
דרך אגב, גם האתרוג בפנים, תראו, היום הסימנים כמעט לא קובעים, כי היו הרבה מוטציות. יודעים מה זה מוטציה? כן, האבקות וכל מה שקשור לזה, וגם האתרוגים. מי שיש בו את הכי הרבה סימנים, הכי הרבה סימנים של אתרוג, זה באמת אתרוג תימני. אבל אנחנו לא הולכים היום על פי סימנים, הולכים לפי חזקה. כיוון שהייתה האבקה טבעית, האבקה טבעית לא פוסלת. הרכבה פוסלת. אם הרכבנו על עץ אחר, זה פוסל. והעץ הוא חלש, לכן מחליפים אותו כל 10-12 שנה. 3 שנים עורלה, 6-7 שנים, מעיפים, כבר עושים חדש. כל הזמן מטע של פרדס של אתרוגים תמיד הוא בתחלופה. צריך השגחה כל הזמן איזה עצים חדשים ואיזה עצים ישנים. בסדר? אבל הוא לא מורכב, וכמעט סימנים, יש כאלה, שאתה רואה בפנים, זה ממש עם מיץ. ואתרוג תימני אמיתי, הוא יבש לחלוטין. יבש, יבש. והגרעינים נמצאים לאורך, לא לרוחב. בסדר? לא כמו תפוז או לימון. בסדר? כשפותחים אחר כך אפשר לראות. אבל הסימנים, אנחנו לא מתייחסים אליהם. היום יש חזקות, הולכים לפי החזקה. כן. הצבע. יש כאלה שאוהבים צהוב, יש כאלה שאוהבים ירוק. לא משנה. חסידים אוהבים צהוב. איך הופכים אותו לצהוב? שמים אותו עם תפוח יונתן 24 שעות. מי שישים 48, ייפול לו העוקץ. בסדר? נפסל האתרוג. 24 שעות, זה פשוט מבחיל אותו. הופך אותו לצהוב. תפוח יונתן, תפוח עץ יונתן. תפוח קטנים. יונתן הקטן. בסדר? בגרנד זה לא עובד. הרבה, עושים הלבנים האלה שיש ללבנים, שסריטות, לא יודע. זה עלים. תראו, העץ, בואו נתאר. עץ האתרוג הוא עץ עם הרבה עלים וקוצני. קוצים כאלה, גם לימון דרך אגב. יודע מישהו גידל עץ לימון, יש קוצים כאלה ארוכים. ומה שקורה זה, הרי כשמתחיל לגדול הפרי, הוא בא מפרח, הפרח גדל כלפי מעלה. לכן כשאנחנו נוטלים לולב, ארבעת אמנים נוטלים אותו כך. זה שמוצאים אותו על העץ כלפי מטה זה בגלל המשקל. אבל הגידול שלו כלפי מעלה, דרך גידולו זה למעלה. נוטלים לולב, כן, ארבעת אמנים ככה. לפני שמברכים הופכים, כדי לא לקיים כבר את המצווה, מברכים והופכים מצמידים. בסדר? אבל הגידול שלו הוא כזה. מה קורה? מסביב יש עלים. באה רוח. מה קורה שעלה משפשף אור דק? סורט. ברגע שהוא סורט, מה בא על זה? גלד. הגלד הזה נקרא עלה. בסדר? והגלד הזה הוא לא פוסל. עלה לא פוסל. זה פחות הידור. ברגע שיש קוץ שהוא נכנס פנימה, ממש פנימה ויצא הקוץ, אז זה פוסל, כי זה חסר. לכן, כשמגדלים אתרוגים, אני שכבתי כמה שנים מתחת העצים. בסדר? כשמגדלים אתרוגים, הדבר הראשון שעושים, כשהוא מתחיל לגדול, עם קטר קטן, טוקי קטן, קוצצים את העלים ואת הקוצים שמסביב, לוקחים את הענף, קושרים אותו לסנדה. פסי עץ מסביב, מוסתר שלא יקבל מכת שמש. אתרוג, אתרוג מטופל ידנית. ואחר כך עוד, אם זה יצא כשר. מבינים את העבודה פה? כל אתרוג ואתרוג חייב להיות מטופל. ברגע שהוא לא מטופל, חזקה עליו שהוא פסול. גם עלים, שזה נקרא בלטלח, גם קוצים, שזה חסר. בסדר? וזה מוריד מהעידור. ואם זה קוץ, אז זה ממש פוסל. כמה שפחות קוצים, יותר יפה. האתרוג הזה הוא יפה יפה. רק מה, יש לו פה את הנקודה השחורה הזאת, וזה בעייתי. בסדר? גם צורה של אתרוג. חרטום למעלה, רחב ולמטה. בסדר? יש כאלה שיש להם פה שקע מסביב. ראיתם את זה פעם? קוראים לזה גרטל. מה זה גרטל? דן. חגורה שחורה. בסדר? ברור? איפה? יש חגורה. בסדר, מודר עם גרטל, זה גם נוח להחזיק.
יש כאלה שפה יש כפל כזה. גדל עם כפל. קוראים לזה בלשון המגדלים, חווה ביס. פירוש בעברית, הביס של חווה. כי מאיזה עץ אכלה חווה? מה זה תפוח? תפוח עץ, זה אירופאי, זה לא שלנו. זה אתרוג. בסדר? זה נקרא חווה ביס. קשרי. זה קשר, יש כאלה דווקא מהדרים לקחת עם גרטל. כן. למעלה אחד, כן. למטה שלוש. שלוש. שלוש אבל עוד כל ההיקף, לא? למטה. לא משנה, לא אכפת לי. נדבר על נקודות. נקודה אחת בחלק העליון, בכל ההיקף. בחלק העליון, נקודה אחת פסל. בסדר? טוב. חזזית, עכשיו תראו מה זה חזזית. מחלוקת גדולה. כל הפויסקים, מה זה חזוזיס? בסדר? זה פצע על גבי הבלת. שימו לב. גידול על גבי הבלת. לפעמים רואים איזה מין שקוף כזה, כמו קביעה. שקוף ככה למעלה עולה, ועל זה יש משהו. זה חזזית. סתם שקוף עם פצע כזה, זה לא פוסל, אבל היום עם ההידורים של היום, אנחנו רואים הכל מזיזים הצידה. יש אפשרויות, יש שפע. אבל זה מה שנקרא חזזית. זה מין פטריה שבאה על גבי שלפוחית. פטריה על גבי שלפוחית, נקרא לזה כך. אם אני יכול להגדיר. טוב, ניקה ולא חסר כלשהו, כשר. אתרוג הקושי פסול, הירוק כקרתי, זה לא כקרתי, זה ירוק פחות מקרתי. אתרוג קושי שחור. בסדר? לא חום כהה. קושי זה שחור. בסדר? אני מקווה שלא... ברור. זה ממש שחור. אתה ראית פעם מישהו ממש שחור? מה? ממש שחור? לא כמעט כמעט. יש בודדים, לא... יש הרבה יותר. כן, כן, זה משהו אחר. אין. בסדר? ברור. אם הוא קושי, אז פסול. אבל אם הוא ירוק, הכרתי, אז הוא כשר. בסדר? ומי שרוצה צהוב, ייקח צהוב. שיעור אתרוג. כמה שיעור אתרוג? רבי מאיר אומר כאגוז, רבי יהודה אומר כביצה, ובגדול כדי שיוחז שניים ביד אחת. דבר רבי יהודה, רבי יוסי אומר אפילו אחד בשתי ידיו. מקור, המנהג של התימנים. ראיתם פעם תימנים הולכים ככה? ככה עם האתרוג. הוא מחזיק ככה את האתרוג. אז שהוא ככה של 2-3 קילו אתרוג. בסדר? והמינימום כמה הוא? קבצה. כמה זה קבצה? 56 סמו. אז אנחנו אומרים, טוב, תעשה אתרוג של 100 גרם, ירד קצת. בסדר? פה יש אפילו 200. אתרוג, שיעור, כמה ממש גודל כזה, זה מספיק. אתרוג קטן. טוב. טוב, עד כאן דרך בחירת ארבעת המינים. אני רק מבקש עזרה אחת. לא לבוא ולבדוק הדסים ככה. ראיתי פעם מישהו בודק הדסים ככה, הוא בא לבעל בית, אומר, תשמע, הדס חייך פסול. ואז בידיים שלו היו איזה 10 עלים. 10 עלים היו לו ביד. למה? הוא בודק. כשמישהו בא ובודק את האתרוג, הוא רוצה לראות אם יש שחור, הוא לוקח את זה ובדק, מנסה לו. לולב, הוא תופס אותו ביד, אנחנו אומרים, פותח את הלמעלה, בוא נה, זה פתוח. מי פתח אותו? איך אמרה אותה ילדה לגזלנים שכמוך פרצו את הדרך, נכון? מה אתה עובר פה? אתה הרסת את זה, אתה עכשיו אומר. להיזהר בדיני ממונות, בפרט, כל השנה, אחרי יום כיפור, לא צריך לאסוף עבירות. לאסוף מצוות. אנחנו נקרא, לקחתם לכם ביום הראשון, אומרים חכמים ראשון, לחשבון עוונות. למה? כי אם יום כיפור, עד יום כיפור עסוקים במצווה. מוצא יום כיפור מיד, מה עושים, הולכים לעשות? סוכה. ממשיכים לבחור ארבעת המינים.
אין זמן לנשום לעבור עבירות. הגיע הסוכות, אנחנו יושבים בבית, מתחילים פטפט, זה הבעיה. פה מתחילות הצרות. בסדר? אז לכן גם כשבוחרים לבחור יפה בעדינות, בידיעה שיש לנו פה נושא של דיני ממונות. שים לב לדבר הזה, לא פשוט. טוב. אין עוקדים בתלולה ולא במינות, דברי רבי יהודה, רבי מאיר אומר, אפילו במשיחה, אמר רבי מאיר, מעשה באנשי ירושלים שעוקדים בתלויביהם בגימוניות של זהב. אמרו לו, במינו היו עוקדים אותו מלמטה, ועל גבי זה שמים טבעות של זהב. לכן אנחנו קושרים דווקא בעלים. את הלולב, כן? שזה מיעוט. שמים למעלה כזה שיהיה סגור ולא ייפתח, ועל זה שמים את ההדס והערבה, שמים דווקא עם לולב עצמו. עכשיו תשימו לב מה אנחנו עושים. קודם כל ספרדים, אחר כך אשכנזים. שמים הדס, שמים הדס, ושמים עוד הדס אחד באמצע. בסדר? לשים לב. הדס באמצע, הדס מימין, הדס משמאל. על גבי זה, שמים ערבה. ערבה אחרי הדס, ועוד ערבה בין הדס אחד לשני. בסדר? ואז אנחנו עוקדים למטה, באמצע ולמעלה. אשכנזים שמים קוי שקלח. קוי שקלח, הווה אומר מתקן, שאורגים אותו מענפים של לולב, שמים בצד אחד את ההדסים, צד אחד את הערבות. אבל גם לאשכנזים צריכים לאגוד שלושה חבקים. כי ראיתי אנשים שדוחפים את הקוי שקלח הזה, ימין ערבה, ימין הדס, שמאל ערבה, וזהו משאירים ככה. גם אצל אשכנזים צריך בשלושה מקומות לקשור כמו שצריך. בסדר? נושא סגור? איך אנחנו עוקדים? טוב, אחד מן העניים. מה איתנו? אחד מן העניים. הדס, ערבה, הדס, ערבה, הדס. שלוש ערבות ו... שלושה הדסים ושתי ערבות. בסדר? מה שיקר צריך יותר. אחד היו לעניים, מעבר לנענוע בנטילה, בהודו לשם תחילה וסוף, אנא השם הושיע אנא, דברי בית הלל. בית שאומרים אנא ואנא השם מצליח אנא. אמרו בעקיף הצופית ברבה גבליאל ורבי יהושע, שכל המים לעניים את לולביהם, והם לא נענו אלא באנא השם הושיע אנא. ומי שבא בדרך עולה לו בידו לולב, ליטול לכשנס לביתו, ליטול לשולחנו. לא נטל שחרית, ליטול בין הארבעים, שכל היום קשה ללולב. מה שאנחנו עושים זה, מעבר לנטילת לולב, אנחנו מנענעים בהודו לשם, בסדר? ומנענעים באנא השם הושיע אנא פעמיים, ועוד בהודו לשם האחרון, מנענעים פעם אחת. בסדר, זה סדר הנענועים. לאחר מכן מקיפים, כן? כמו שהיה במזבח, בזמן בית המקדש, בזמן הראש הענות מקיפים פעם אחת, ראש הענה רבה, שבע פעמים. אדם שלא נטל לולב, היה בדרך, ממתי עד מתי אפשר ליטול לולב? מהנצח המה ועד השקיעה, אפילו כתוב פה בין ארבע. בסדר? מזריחה עד שקיעה, נגיד לכתחילה, זה הזמן שאפשר ליטול לולב. מי שמתפלל ותיקין, אחרי העמידה. מי שמתפלל מאוחר יותר, יכול גם בבית, בסוכה. ועדיף ליטול בסוכה, זו מעלה. לא חייבים. אבל אנחנו משתדלים בסוכה. הרב נעים בן אליהו, זכר צדיק לברכה, היה לוקח ספר תורה לסוכה, ולא רק את הנענועים, את הברכה ואת ההלל, גם את ההקפה בהושענא רבה עושה בסוכה. זה מעלה גדולה. כן. החיוב הוא ליטול את הלולב בידיים. בסדר? אבל חלק מהתוספת של המצווה, אתה רואה את זה כבר במשנה הזו מופיע, שמנענעים גם בהודו וגם באנא השם הושיע אנא. אם אין בבית הכנסת סוכה, אם יש בבית הכנסת סוכה, אתה יכול לטול בסוכה בבית הכנסת. אם יש אפשרות, כן. למה לא?
לא, תפילה אולי בית הכנסת, יותר מקום קבוע שמתפלל בו, אבל את ההלל והרשענות עדיף בסוכה עם ספר תורה. כן. מי שיכול, הרי הקדוש ישמח בו. טוב, ענינו? בסדר. מי שהיה עבד או אישה או קטן מקרים אותו, עונה אחרי מה שהם אומרים. הוא תהי לו, שמים לב, מה כתוב פה? עבד או קטן מקרים אותו, מסכן, הוא לא יודע לקרוא. עונה אחריהם, מה עונה אחריהם? כמו תימני, והללויו, מכירים את זה? על כל חלק מההלל, והללויו. אני צודק? יפה. אז אם זה אישה או קטן מקרים אותו, מה תבוא לו? מה כתוב פה? עכשיו תשימו לב, זה, כל פעם אני שומע את זה, תבינו למה, תבינו למה. רגישויות. מתחילים, בא איזה חתן, להיכנס לחתונה, מה שרים לו? מהרה, מהרה. מכירים את זה? הוא יש שם שמו. מהרה. מהרה, מהרה. יש שם אדם מצרות, מה זה מהרה? מכירים את השיר הזה? יש שיר מהרה, מהרה? מהרה, מהרה. לשים לב לדבר הזה, אני כל פעם שומע את זה, על החרם, על החתן, מסכן החתן הזה. לוקחים אותו לחתונה, שרים לו מהרה, מהרה. דרך אגב, גם במכון אני שמעתי פעם שרים, מעין העולם הבא. מכירים את זה? יש שיר כזה, פיוט? מה הידידות? מעין העולם הבא. יש כל מיני דברים, לשים לב, לשים לב. הדיבור פועל, אנחנו יודעים שזה... להגיד רק דברים טובים. טוב. אם היה גדול מקרה אותו, עונה אחריו, הללויה. מקום שנהגו לכפול, לכפול. לפשוט, לפשוט, לברך אחריו, לברך אחריו. הכל כמינה גם דינה. כן, בעלל. לוקח לולב מחברו בשביעית, נותן לו את רוג במתנה, שאינו רשאי לקרוא בשביעית. בראשונה, היה לולב ניטל במקדש שבעה ובמדינה יום אחד, שכב בית המקדש התקין רבן יוחמד זכאי, שיהיה לולב ניטל במדינה שבעה, זכר למקדש, שיהיה יום ענף כולו אסור. יום ענף, כוונה של העומר. יום טוב ראשון שחג, שחל להיות בשבת, כל העם הולכים ללוויהם לבית הכנסת. למחרת משכימים ובאים, כל אחד ואחד מכיר את שלו ונוטלו. שאמרו חכמים, אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב ראשון שחג, ולבוא של חברו. שאמרו את החג, אדם יוצא ידי חובתו ולבוא של חברו. בסדר? זה היה, והיום מה אנחנו עושים? לא נוטלים לולב בשבת. שלא יצא ממנו 400 ברשות הרבים. רבי יוסי אומר, טוב ראשון שחג שחל להיות בשבת, שכח והוציא את לולבו לרשות הרבים, פטור. ושהוציאו ברשות. מקבל את אישה מיד בני ומיד בעלה ומחזירתו למים בשבת. אין דבר כזה היום. לא מוציאים ולא מכניסים בשבת. שבת, הלולב נמצא במים. רק שלי יש, לדעתי, פטנט. תעשו ככה, הוא נשמר כמו שצריך. לקחת את הנרתיקים מפלסטיק עם הרוחסן. רוחסן פלסטיק, שימו בפנים. ברגע שלא נוטלים, זאת אומרת, מוציאים, נוטלים, מחזירים פנימה, סוגרים עד הסוף, נשמר הטוב ביותר. אולי הערבות, אחרי 4-5 ימים, מתחילים לשנות צורה. בלי כלום. כשהיינו ילדים, מגבות, אחר כך שמו עיתון, ונייר כסף, ואני יודע מה, עזבו. עזבו. אם אני השתניתי, זקן כמוני, תשתנו גם אתם. בסדר? תכניסו את זה לתוך הנרתיק, סגרו כמו שצריך, כמו גדול. כמובן לא לשים את זה בשמש, כן? אנשים עשירים, או בסוכה, או בבגאז', באוטו, ילדים מתים, להישאר באוטו. ערבה מה יהיה עליה? חיות הכלילה. בסדר? שלא נדע מצרות, צריך ללמוד זהירות. דרך אגב גם תפילין. תפילין לא משאירים באוטו. לדעת, מי שישאיר תפילין באוטו, לדעתי צריך לבדוק אותם. זה אור, זה חי. 70 מעלות, 80 מעלות יכול להגיע אוטו. זה לא סתם. זה מתקפל, יכול להיות האותיות בפנים, קפצו. מכירים את הנהגים של הטנקים, שמים בצד. יש להם זיווד, תא זיווד. ליד המנוע, שמים את התפילין. אחרי שירות, בטוח צריך בדיקה, גם לפניך. כולו מתקמת, כולו... מהחום. בסדר? לשמור, ציוד, תנאים נאותים לאחסון. בבית, לא בשמש,
מחזיק. בסדר, והדברים האחרים לפעמים עושים את הערבות ואת הדסים כמושים, וכמו שיש פה, אתם שמו את זה ברטוב, אז כבר נהיה עובש, התחיל לבן, כמה ימים זה כבר יהיה ירוק. אפשר להוריד את זה, זה לא כל כלום, כי זה רק הקורה. אתם רואים, זה ממש עובש, לבן. טוב, רבי יהודה אומר בשבת מחזירים, ביום טוב מוסיפים, מועד מחליפים, קטן יודע לנענע, חייב בלולב, שמים לב. קטן יודע לנענע, חייב בלולב. אבא שלו, קנה לו. טוב, איך נוטלים את הלולב? טוב, רביעי חמישי לא הספקנו. בסדר? בעזרת השם, אולי פעם אחרת. שלושה פרקים, כל ענייני סוכה, ארבעת המינים, ברור? זכינו. בכמה זמן? שעה וחצי. טוב, אני מרשה לכם עוד חצי שעה, שני הפרקים האחרונים, תסתדרו עם זה. יש פה עוד שיעור פשוט, אבל מזמנכם החופשי בבית, משוחררים לעבודות. כל טוב.